היו באמת תנאים קשים, אני יודע, אולי 50 מעלות חום, זה השכר הגדול של אדם שמשום לפום שערה אגרה, פי הצער כך גם השכר. ננסה קצת להיכנס לכמה מושגים שקשורים למקום הזה. בוא נראה באמת, לפעמים אנחנו אוהבים לקשור כתרים לאזור מסוים ולהדביק לו. כל אחד רוצה להרגיש, אבל איפה מדרשים? זה תנ"ך, עוד אפשר. אז כל אחד רוצה להרגיש שהאזור שלו הוא הכי חשוב, אז מדביקים על זה כל מיני דברים שלא לעניין. מה נעשה שבאמת האזור הזה זו נקודת מפתח יסודית ביותר שאומר בעולם התורה, היהדות, כל שקשורים ליסודות. אני קורא בהתחלה את הפסוקים, או יותר נכון גם את מדרש חז"ל על הפסוקים, מה קרה כשישראל היו בירדן. מובא בסדר עולם רבה, סדר הדברים, איך הכל התפתח. העם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון, כלומר יהוד במצנח, ונפלו 12 אבנים מניחום תחת מצב רגלי הכהנים, לקחו 12 אבנים מניחו אותם בירדן. כיוון שעלו מן הירדן באו להם אליו גריזים אל הריבן שבשומרון שמצד שכם, ואת 12 אבנים האלה שלקחו מן הירדן הקים יהושע בגלגל. פה כבר נשאלת השאלה, למה צריך לקחת אבנים מן הירדן, להביא אותם לאן גריזים הריבן? אין שם אבנים, יש שם אבנים, לקחת אבנים מתוך הירדן, לסחוב אותם בנירות, להביא אותם לאר גריזים והריבה. וסדום בסין, וכתבו עליהם את התורה ב-70 לשונות, יש דיון מה בדיוק. עשו שם איזה תקציר של לשנות התורה, וזבחו שלמים ואכלו שם. שנאמר, וזבחת שלמים ואכלת שם. היה שם כבר איזה בית מקדש, לא עם כל מה שבית המקדש יש בו, אבל עלו לשם, וכל היה כמובן בצורה מקוצרת, מהירה, הגיעו להר עיבל, הקימו מזבח, נתנה הערכה שהמזבח שגילו שם בהר זה אותו מזבח העתיק, זבחת שלמים ואכלת שם, מה השמחה? למה צריך לזבוח שם היה זבחים לאכול ולשמור? נמשיך קצת הלאה, באותה שעה נתחייבו ישראל בחלה, בעולה ובחדש. כלומר, בשעה שעלו שם להר עיבל, ואכלו וזרקו ושמחו וקימו מין בית מקדש מעט, באותה שעה התחייבו במצוות, עולה, עדה, עדש, כל ארץ ישראל, כל ארץ ישראל כולה, של אברהם אבינו. אברהם אבינו כידוע בן שבועה, בברית, וזרעך נתתי את הארץ הזאת מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. באותה שעה כל ארץ ישראל מ נהר מצרים עד נהר פרת התקדשה לעניין המצוות. מאותה שעה אפילו גוי שהלך ושתן את זית וזה הצמיח זיתים בשנה השלישית היה אסור לקחת כזה אוכלה, למרות שלא נרסיתי, לגוי עשה. מאותה שעה ארץ ישראל היא ארץ הקודש במובן של קיום המצוות, כהלכתה, מובנה, חדש, חלה, אחד הדברים, ההלכות הפשוטות.
אם למשל הלך אחד מהחבר'ה, כן, כל מחנה ישראל ישב פה שישים ליבו, אז אם אחד הלך לאיזה כפר סמוך של הכנעני, ונכנס לאיזה בית ומוצא שם קדים מלאים קמח, בא הביתה, הביא קד קמח, אומר, רבותיי, הסתובבנו במדבר 40 שנה, כל הזמן נחלנו מן, הנה, הסתכלו, יש פה קמח שהכנענים זרעו וקצרו וטחנו, בואו נעשה איזה פית בתורה. אגב, אם בעשור לחודש ילמדו, אז מיד נכנס פסח, היו צריכים לאכול מצה. עיבור הארץ. סליחה? אנחנו תבוא של עיבור הארץ. כן, אז היו צריכים לאכול מצה, ולכן הלכו לחפש קמח בכל מיני מקומות, ואז פתאום משה רבנו אומר, לעצור, כל אחד פה מפריש חלה. מה זה הפרשת חלה? להסביר להם, מה שלמדנו במדבר, אם אתה עושה בצק, אתה צריך לקחת, עכשיו אתה יכול לתת לכהן, תרומה לכהנים, אז צריך להגיד השמע, אבל זה כנעני, הוא זרע, הוא קצר, בעיה שלו, אבל זה בשמיטה, מה אומרים בשמיטה? זה הערבי מירדן או מנצרת או מאיזשהו מקום. לא צריך תרומות או משהו. אז לא צריך, אמר להם משה רבנו. אתם עכשיו מפרישים חלה, ולמה? כיוון שהארץ הזאת שאנחנו נכנסים אליה והיום הגענו לתוכה, מה שהכנעני פה זרע, ואתם עוד רואים, יש שונה אפילו שיבונים, ועוד אפשר עוד לקצור, וזה תראו לכם, זה לא של הכנעני, זה של אברהם אבינו. האדמה הזאת שאנחנו מוכנים עליה, בת קודשי, זה האדמה של אברהם אבינו שהוא קיבל אותה, וזכה נתתי את הארץ הזאת. ולכן, כל מה שזרע וקצר, זה קודש קודשים. קחו תפרישו בזה הפרשת חלה. כלומר, ואני אביא פה רק דוגמה שמובד בירושלמי, אבל כל המצוות התחדשו פה. ואיפה? כאן. כאן, שעלו מן הירדן, נגיד לפה. המחנה לא היה מחנה, כאילו המחנה הצבאי הקטנטן שנמצא פה, הוא היה מחנה של 60 ליבות, מסתרע, כל מרחב הבקעה. ולכן כאן במקום הזה התחילה קדושת ארץ ישראל. ולכן היה צריך לקחת אבנים מן הירדן, לסחוב אותם על הגב, להביא אותם בהר עיבל ולבנות שם מזבח, ולכתוב על זה את התורה. כתוב שאחרי שהם גמרו לכתוב את התורה, לקחו חזרה את האבנים, והביאו אותם לפה ושמו אותם בגלגל, כך שהתורה הכתובה שם בהר עיבל הייתה פה, כל אחד היה יכול ללכת ללמוד מה כתוב בתורה. למה? מדוע? מהסיבה הפשוטה, הירדן זה לא עוד איזשהו נהר, הירדן כמה שנראה לנו שהוא מפריד ומחלק בין עבר הירדן המזרחית לעבר הירדן המערבית, הירדן הוא מחבר, הוא מחבר את שני עברי הירדן, בגלל ששני עברי הירדן הם קודש קודשי, הכל ניתן לאברהם, פה חייבים בחלה, שם חייבים בחלה, פה חייבים בעורלה, שם חייבים בעורלה, כל מצווה שמתקיימת כאן מתקיימת גם שם, לעבר הירדן. לכן לוקחים אבנים מן הירדן, שהוא מחבר שני חלקי הארץ, אומרים להם, שימו לב, כל הארץ הזאת קודש קודשים, וכל הארץ הזאת רוצה לשמור את התורה, את תרי"ג המצוות, ולכן לוקחים את זה, שמים את זה בערימה, ורוצים על זה את הרי"ג המצוות, שכולם ידעו את החובה לקיים וזוכים וכולי, ואז אז בתוך מצב של קדושה וטהרה
מקבלים עליהם מחדש במצווה. עוד לא צריך לשאול פה את השאלה, מה באמת הריצה? מהריבל? אז אף אחד לא אמר שגם עבר לירדן זה ירושת אברהם? כן, כן. סליחה? כתוב, כתוב פה, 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 כתוב סיכון ועוד ולקבשה. אבל אמורי היום גם בעבר הדין המערבי. גם חיטים בצפון ובדרום. למשל, אברהם אבינו קנה עברון החיטי, וזה שבט קטן, משפחה חמולה שהתיישבה שם. אז זה כמו כל השבטים ששולחים חמולות לכל מיני פינות, אבל הר האמורי, ובואו הר האמורי בין כל שנה זורים כורש חזן. הר האמורי, תקרא את ספר דברים, כל הזמן, הר האמורי, זה עבר הירדן, וזה ניתן לאברהם בשבועה. ביום קראת השם את אברהם, אמרי לי, עוזרך נתתי, אמרי לי, מה זה נתתי? מה זה, למה לא עוזרך? אתן, נתתי מהרגע, זה קודש קודשים מעכשיו, ולכן כפי שאמרנו, השדות של הכנענים שהיו פה, זה היה כבר קודש קודשי, לכן תפרישו פנה מהארץ של אברהם אבינו. יש פה עוד נקודה חשובה מאוד, והיא, כשמגיעים להר עיבד, למה דווקא קודש שאברהם אבינו מגיע לארץ ישראל? אז מגיע ואירוע, אבל זה עד מקום שכם עד אדון מורה, רק נעני אז בארץ. ולראשים אל אברהם, לזרחה נתתי את הארץ הזאת, והרומת בעריבל. ולמטה, שכם, כל המחבלים, אז הוא שואל, מה קורה כאן? ולראשים אל אברהם, לזרחה נתתי את הארץ הזאת, ואיבן שם מזבח! ואיבן שם מזבח! אברהם הבודד, עוד אין לו ילד, הוא בונה מזבח, אמרת, הוא קונה, תאמין בשם, שזה לא צדקה. לכן עם ישראל מצטבב, הדבר הראשון שאתם עושים, שאתם נכנסים לארץ, אבל יש הרבה מה לעשות. מה עושה כל אישה בערב פסח? פעם לחנוכה היא משגעת את כל המשפחה. בערב פסח, פעלו בעשור לחודש. צריך להם פסח, קורבן פסח. לא, כולם קופצים להר עיבל. ולמה? להגיד לאברהם. אברהם אבינו, אתה זוכר שהגעת לבד, עמדת על ההר, אמרת מה קורה פה עם הכנענים. קודם כל אמר לזרחה, נתתי את הארץ הזאת, באנו להגיד לך. אנחנו יצאנו ממצרים אחרי 400 שנה, באנו להגיד לך אברהם אבינו, הנה אנחנו פה, ואנחנו מקריבים קורבן על המזבח שאתה בנית ושמחת שם, ומהרגע הזה מתחילות המצוות להתקיים. יש פה משהו מאוד מאוד, איזשהו קשר מאוד משמעותי לכל המהלך הזה. ואחר כך מה עושים? באים חזרה לכאן, עושים את הפסח, מתחילים להקריב את העומר. ועל זה אומרים חז"ל, שארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, שמקריבים מן את העומר, את שתי הלחם ואת הביכורים. כלומר, מיד, מיד, אנשים נכנסים לארץ. הם מביאים את שתי הלחם, מביאים את העומר של חג הפסח, ומביאים את שתי הלחם אחר כך בחג השבועות. ומביאים לו קורים, ומברך הביאו ביקורים, מי הביא ביקורים? ביקורים שרבים מהעצים שאני שתלתי, שתלתי. כן! אנחנו קראנו שבת את פרשת מוץ לופחת. מוץ לופחת. וכבר משה חילק את עבר הירדן לשניים וחצי השבטים, ובואו מוץ לופחת, ורגע, מה איתנו? נתת פה למנשה. חלקה,
ואנחנו כלום. תגיש משה את משפטן לפני השם, כן נוסר פדורות, אתם מקבלות. קיבלו נחלה, איזה נחלה? היו שם קטנים יפים, זיתים, אני יודע שזיפים, תפוחים, מה שיש. הגיע חג השבועות, אומרים לרגע, יש קיבלת נחלה, דרך מחנה, נועה, חוגלה, חוגלה. אומרים זה, בית חוגלה. אין חוגלה. מה יהיה ביקורים? מה היה ללכת לגלגל, יש פה משכן, נביא ביקורים. לא שוחד היו מהראשונות שיביאו ביקורים מהנחלה שלהם. הביאו ביקורים מהנחלה שלהם. יוצא שהמערכת של המצוות התחילה לפעול מיידי. וזה מה שמבטא את קדושת הארץ. למה? משום שכשאדם מביא ביקורים מן העץ, שהוא כבר כושר, כשאדם יורד לתוך שדהו, ולוקח גמי וכושר על הפרי, ואומר הרי אלו ביקורים, אומרים חז"ל, מאותה שעה העץ קדוש, הפרי כבר קדוש על העץ. כלומר, זה ארץ הקודש, שהפירות שלה קדושים על העץ, עץ קודש, משהו מופלא, משהו מופלא. אני רוצה לציין עוד משהו, בקשר לחוגלה, איך הגיע לה? מה פתאום קראו לבת הזאת חוגלה? למה קראו לבת אחרת פרצה? למה קראו לאחד בני מנשה גלעד? אבל אתם חייתם במצרים. תקראו לו, אני יודע, מוסטפה, פרעה, יש כל מיני שמות מצרים. אומרים חז"ל שלא שינו את שמם, לא שינו את לשונם. שמרו על העברית, שמרו על השמות. דווקא במשפחת יוסף, גם אני. כתוב שגם בני מחיר, בני מנשה, יבדו על ברכי יוסף. מה הוא היה? מיילד. הוא היה סנדק. הוא היה סנדק. שמי? של הבן שלנו, גם בני מחיר, בן מנשה, מנשה, מחיר, הנין. הנין שלו ישב על הדרכיים לעשות לו רי. יולדו על ברכי יוסף, ושאלו סבא, סבא רבא, יוסף, איך נקרא לילד? ומה זה איך נקרא לילד? גלעד! מה זה גלעד? מה, אתם לא יודעים מה זה גלעד? חוצפה שכזאת, זה אשמתי שאתם לא יודעים, אבל אני אספר לכם. אז תדעו לכם שכשאנחנו באנו לארץ, אבא יעקב ברח עם כולם והגענו לגלעד, אז עוד לא היה לזה שום שם. פתאום רואים אחרינו את הסבא לבן מגיע להרוג אותנו. פעם ישבו יעקב, נקטו אבנים, סוג גן עד, קראו לזה גלעד, נגר סעדו אותה ועשו שם ארוחה, ואכלו, ושתו, איזה חוויה, מה שהייתה, כמעט נהרגנו שם, פתאום הייתה חגיגה. והמעגל הקטן הזה, כל המקום נקרא גלעד. גם כתוב שם ברית, זה מאוד משמעותי. ובאמת, עוד אני אספר לכם ילדים, שכשעברו כמה שנים, אתם יודעים שככה, הייתה בעיה עם האחים, אכפו אותי, לא יכול לספר את הפרטים, אבל פתאום הגיע ארוחת ישמעאלי, מאיפה? מהגלעד. והם נוסעים לחוט, עוצרי, בלות, נוסעים לעובד מצרימה. לא מספר את כל זה ראשי, וחז"ל אומרים שלא יריח אותו צדיק, הריח של הרבים, יריח, יריח. טוב, לפחות לרפד לו
לרפד לו את הירידה ממצרים. ואז הוא יושב על גמר, יש לו ניחוח מהגירה, כל הזמן הריח של ארץ ישראל נמצא לו, עוטף אותו מסביב. הוא אומר, מה לא, מה תוכלים אותי, מה יהיה איתי? אבל הזיכרון של ארץ ישראל, זה תפש אותו. ולכן אומר, תשאו ילדים, הילד הזה מקווה גלעד. גלעד, זה מקום שזה ריח טוב, ושם נביא צבי גלעד, וכל זה גם תרופה, יפה שמוכים אותם כל מיני גודי קיצור. מה הרוויח יוסף עם הגלעד הזה? עכשיו הגלעד הזה מסתובב בבית, של הפריע, גלעד! של המכולת, המחלה, ומפה, כל הזמן שומעים על גלעד, גלעד, גלעד. מה קרה בסוף עם הגלעד הזה? ויתן משה למחיר בן מנשה, ולגלעד נתן את הגלעד. גלעד, אותו ילד שנולד על דרכי יוסף, הוא תפס את הרובה וכבש. כבש את הגלעד, תפתחו את הפסוקים. 60 עיר, כל חבל ארגוב. יוצא שהוא קיבל, קוראים את החינוך, כוח החינוך. יוסף, וזה מעניין, מכל השבטים יוסף היה הכי פחות זמן בארץ ישראל. אמרו, כשהדרך הגיעו בן שבע, הוא היה בגלעד, 10 שנים לאחר מכן כבר העלו אותו על משלם למצרים, והם היו להם עוד 22 שנה, להיות בארץ ולהביא ילדים, והנכדים צמחו פה, וחיו את האווירה של זה. הוא היה רק 10 שנים, ומנשה ואפרים לא ידעו שום דבר, אני רוצה חוץ מאבא שסיפר להם, דיבר את עבדה העברית בבית. אבל מנשה ואפרים נולדו במצרים. איך יצא? שדווקא מהם, מנשה ואפרים, יצאו אוהבי ארץ ישראל הכי גדולים. מי עשה להם ברית במצרים? סליחה? מי מעל אותם במצרים, מנשה ואפרים? אתה רואה שאפילו ציפורה אשת משה ידע למול, לקחה צור במנה. כך שבכל אופן... יש הרב יש את סורי קיר מצרים, הם מראים תהליך של מילה, אי אפשר להתבלבל. יש... יש סיורים מצרים, אנחנו מצרים. אפילו בעמידה, זה אפילו לא בשכיבה. לא יודע איך אני בוא למשיח. אז כך ש... כך שדווקא יוסף, שהיה הכי קצת זמן מישראל ושהיה הכי קצת זמן בארץ ישראל, בניו, אפרים ומנשה לא היו בכלל בארץ, ומתוכם צמחו בארץ ישראל הכי גדולים. יהושע, אפרים, יצא. הוא זה שאומר, אלון עלה וירש לו את הגיחון נוכל לה, הוא הכובש הגדול של ארץ ישראל. ומנשה, צנות לא פרד. מה אומרים חזל? מה אומרים חזל? אותו הדור, מה שהיו האנשים פורסים, אנשים היו גודרות. האנשים אמרו, ניתנה ראש אנשים במצרים, מה, לא רצו את ארץ ישראל. האנשים אמרו, לא, אנחנו כן עולים. וגם בעגל, הדברים הולכים את הנזנים ונתנו, ואנשים לא הסכימו לתת. איך קרה שדווקא בנות מנשה, חמש בנות לא פרד, הם... קמו, באו לבני משה, את בא לנו נחלה, רוצים להתלחם. איפה זה בא? זה בגלל שיוסף קרא להם, למשל, פרצה. לא לפרצה. פרצה זה עיר, היה מלך פרצה, כשיהושע כבש את הארץ, כבש את מלך פרצה. וכיוון שיוסף הסתובב פה, עלו אחרי חברים לשכם, מסתובב בשכם, מסתובב בקרצה, מסתובב בכל המקומות. אז אחר כך שאלו אותו, רגע, נולדה פה איזה בת, איך נקרא לה? קרצה! נסגור את ארץ ישראל! ולשיר השירים, היפה כקרצה, קרצה היא הייתה עיר יפה, מלאה מים, ירח. עד היום, מלא ערבים יש משם, זה משהו, מקום. כביר, יוצא
שיוסף החזיר במשפחה את אהבת הארץ. באמת, מה זה חינוך? אולי דווקא לאור ההרצאה ששמענו פה, יש לי לקלקל ולהרוס חינוך, להפוך את הבן אדם לאכזר, ושונא ישראל עד אין כל מיני תרגילים משלטיים. בואו נראה את יוסף, איך הוא מחדיר אהבת הארץ, עד אין דברים לכאורה פשוטים. ברוכים הבאים. אז אם כן, נא להכיר את זה. חתני מאיתמר, הישיבה מאיתמר. יש שמע שהולכים לכבוש את עבר הירדן, אז הוא הגיע. טוב לעצור אותך. טוב לעצור אותך. כבר שם לנו מניין הרבה. שוב, אני לא, סליחה, אני לא רוצה, אני יכול לדבר פה כל הלילה. תגידי לי את הזמן, אני אחתוך מתי שאת תגידי. לא, תמשיך אליו, אנחנו רוצים לשמוע. אז שוב, אני באמת לא אריך יותר על המידה. לגופו של עניין, גם חובלה, אם אנחנו שומעים על הבנות צלופחד, שאחת נקראת תלצה, אחת נקראת חובלה, זה שמות מקומות בארץ ישראל. אנחנו תקף להיכנס בעניין שחובלה במשמעות של השם הזה. אז אם כן, על ידי שכל אחת לבנות צלופחד נושאת שם יקר, אז מה הפלא שכשבאים ואומרים מחלקים לכולם נחלות, איפה כל הזה? בואו תפנה משה, תנה לנו נחלה. וזוכות לקבל אגב, לא רק, אומרים חזר שזכו לנחלה, לא רק בעבר הירדן, אלא זכו גם נחלה אחר כך בארץ ישראל המערבית. כתוב פרק שלם מיושע, מתי שיושע מחלק את הארץ מפה, מתייצבות אל החצופות הללו. לא רגע אחד, אנחנו לא סוכן. לא קיבלתם, משה כבר נתן, לא. יש שם חצי מנשה, אבל פה יש עוד חצי מנשה. ואתה תיתן. אז נתן לתרצה, את תרצה. כך ש... אנחנו רואים פה את חיבת הארץ שידע יוסף להחזיר לאנשים. וכאן נעבור קצת היה שם. לכאורה איזשהו, אף אחד לא שמע אותו, אף אחד לא מכיר אותו. מה נעשה שזה היה מקום מאוד מאוד פשוט. בואו נקרא את הפסוקים ביהושע, שהם דברים מאוד מאוד חשובים. לכאורה מתארים לנו את גבול, פה עבר גבול בנימין ומנשה, בנימין ויהודה. וגבול קד בים המלח, מקצה ירדן, הקצה ירדן, וגבול נתנה צפון מקצה ירדן, ועלה הגבול בית חובלה, ועבר מצפון לבית הערבה, ובכביש, ועלה הגבול אבן בועה בן ראובן, ועלה הגבול דבירה, ועלה הגבול גי בן הינום, יש לי דילה קצת, הבא ועלה הגבול גי בן הינום, שזה בירושלים, אל כתב היבוסים, ירושלים, ועלה הגבול, אל ראש אשר פני אשר פני גי הינום, ימה אשר בקצה מקופי צפון, חמש פעמים ועלה הגבול, ועלה הגבול, כל מי שקורא את זה בישוע המלך, בלי כוח, להבין איך זה עלה, עלה פה, עלה שם, היה שבוע שאני לא בחיים שלי, לא שמעתי. אבל אומרת הגמרא במסכת זבחים, שכאשר שמואל ודוד הלכו לקבוע איפה זה מקום המדינה, ואמרו, בואו תביאו את ספר יהושע. הביאו את ספר יהושע, התחילו לקרוא את הפסוק הזה, למה? יש כתוב, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם. איך אני יודע לקרוא אותה? לא יודע לקרוא שם, איפה אני יודע מאיפה? איך אני אגיע? אולי נגיע מזה,
לחברון, אולי לשכם, אולי למקום אחר. לקחו את זה בישוע ומצאו שרק פה, חמש, בין כתוב, בעלה הגבול, איפה, איפה מתחילה העלייה? בבית חובלים. עולה, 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 עולה. עד שאתה מגיע ראש הר השם לפני גהינום. אמרו, אם ככה, אז פה אנחנו יודעים מה זה מקמת ועלית. שלאן עולים אל המקום אשר יבחר השם, שני דברים. אגב, המקום אשר יבחר השם נזכר 10 פעמים בדברים. במקום אשר יבחר השם פשוטו, זה המקדש. מה שכתוב, הקמת ועלית, למקום אשר יבחר השם, זה כתוב שאם יהיה לך בעיות, דם לדם, בדין לדין, ונגע לנגע, ולמות משעריך, יהיו מחלוקות, יהיו בעיות משפטיות, קמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם, שמה אני עלה לבית המקדש, אני רוצה ללכת לבית המשפט. אומרים, אדוני, בית המשפט זה במקדש. משקת הגזי זה בעזרה, אמרנו כבר משונה, עזרה בכל זאת, שם עושים את העבודה, יש מזבח, יש עשן, יש אנשים, בית המשפט צריך קצת שקט, רוצים לעבוד. אבל לא, בית המשפט צריך להיות תחת השראת השכינה. לכן, משקת הגזית היא בעזרה. אתה קם ועולה עם הקורבנות, יש עבודת השם, או אתה קם ועולה לבית המשפט שם. אבל שימו לב, אומר הרבים חזן, שכאשר הגבול עולה ועולה ועולה ועולה, זה על הגבול. הגבול הזה חותך את המקדש לשניים. המקדש נחתך לשניים. חלק אחד נהיה אצל בנימין, וזה המזבח. המזבח הוא של בנימין. קודש הקדושים, האחד, אבל לשכת הגזית זה שייך ליהודה, בגלל שלא יסור שבט יהודה, הוא חוקק מבין הגרם עד ירוש שלו, עד לא משיח אצלו יהיה המשפט. הגבול עולה ועולה וחותך בין השניים. זה מגיע עד לשם, ולכן שם דנו בנשח שבאו שמואל, ודוד, נקמד המקדש, גם קבעו איפה יקום כל דבר, אז שבתאי, יותר למה, יותר למה אתה עושה, הוא המזבח יהיה פה, יש לשטח בנימין, אבל צריך לשים קרוב למזבח את לשכת הגזית, וזה יהודה, בדיוק הגבול יחתוך בין השניים, ושניהם יהיו צמודים. כך קבעו שמואל ודוד, את מקום המשפט בתוך בית המקדש. למה מקדש בשטח בנימין? למה מזבח נפל על בנימין? בנימין אמר, בבית השם, שכן לבית עליו. שכן לבית עליו כל היום, ובין כתב שכן. קדוש ברוך הוא אוהב את בנימין. למה? בין השאר, הוא לא מכר את יוסף. כך ש... יש לנו בבנימין כמה וכמה מעלה. כך ש... אם שאלת כבר, בואו אני... ממש בקצרה, כיוון ש... מכניסים לראש כל מיני דברים, ושמענו לפניכם בהרצאה הקודמת איך מכניסים לראש. אחת האגדות הידועות, איך הוא קם את המקדש, למה הוא קם את המקדש במקום של זה, היו פעם שני אחים, ושניהם אהבו אחד את השני. אחד צעיר ושאין לו כסף, אחד עשיר עם הרבה כסף. אז הלך הצעיר ואמר, אני מהחלקה שלי, אני בלילה לאח שלי, שבכל זאת יש לה הרבה ילדים וזה, שיהיה לו עוד קצת. אח השני אמר, זה דוב לאח הצעיר, הוא קם בלילה ושם בערימה של השני, עד שלילה אחת נפגשו, התחבקו. אמר הקדוש ברוך הוא, זה המקום שבו אני בונה את המקדש. אגב, חלק מהבדיחה זה, דבר ראשון, נדמין, זה סיפור צרפתי.
דבר על בית המקדש, דבר על סיפור, סוף פסוק של לפני 100 שנה. אבל זה כבר הפך לאגדה, שזה חז"ל אמרו, שזה שם קרה בבית המקדש. אחת הבדיחות שאומרת, איפה בנו את הכנסת? היה אחד שגנב לשני בלילה, היה שני שגנב לשני בלילה, אמר הקדוש ברוך הוא, פה תיבנה הכנסת, יש הגנבים. אבל בענייננו, למה באמת נבחרו שבט יהודה ובנימין, שהקדוש ברוך הוא יקים מזבח פה, למשכת הגזית שם? בגלל שהראשון, ואגב אומר, הבעל סיפר את שלמה, שהוא קצת קרוב משפחה שלנו, אני חושב שלמה מרדון, זאת אומרת שיהודה הוא חידש את החידוש הגדול שכל ישראל ערבים זה בזה, כי עבדך ערב את ענף. מה קרה שם? לא מוצאים לקחת את בנימין, אז הוא אומר שענה עליה לי מוכן, אני נשאר פה לעבוד כאן, אני כבר לא אראה, לא את המשפחה, לא את האבא, לא את זה. העיקר שבנימין יעלה, אני נשאר להיות עבד במצרים לבד. הערבות הדדית כזאת, זה דבר שחידש יהודה. כיוון שאין שני האחים הללו סימלו את ה... מידת הערבות ההדדית שבין שני אחים, אכן אמר הקדוש ברוך הוא, אגב כתוב, בנימין בכה על צוואריו, שהוא בכה על צווארי יוסף, זה שיהיה חורבנות אצלו וכן הלאה, ערבות הדדית, כל אחד כואב לו מה שקורה עם השני, אמר הקדוש ברוך הוא, המקדש שאני רוצה שיקום, יקום במקום הזה שיש אחוות אחי שאחד מוכן למכור את עצמו למען החבר שלו. זה, שוב, זה לא אגדה, זה אנחנו מכירים מתוך הכתובים. בכל מקרה, לענייננו, הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, הדברים נכתבו כך, שהגבול הולך ועולה, והוא מביא את התשורה ודוד להכרה שמקדש יקום שם. הרי לנו המשמעות שבית חובנה זה לא עוד איזשהו עוד מקום, זה התחלת ההתעלות בכיוון ירושלים, וכאן אתה ועלית, מפה מתחילים, לא מקום אחר, מפה מתחילים את העלייה לירושלים, לאן ללשכת הגזית, לאן כדי להגיע לבית הבחירה למקום השראת השכינה, זה לא המשמעות של המקום הזה וזה. שוב, זה נובע מתוך המקורות, מתוך הזה. פה יש לנו דבר נוסף שקרה פה. וזה קשור באותו עניין. ברגע שהוחלט שמקימים מקדש, אז זה לקחת את השטח מבנימין ויהודה. זה לקחת את השטח, יוצא שבנימין מפסיד. חלק מהטריטוריה שקיבל. כבר סידרו מראש שפה יש דושנה של יריחו. יש באיזשהו מקום שהוא אחד המקומות המשובחים של יריחו, שפה מצליחים לגדל גידולים, וסתם ידוע שזה יריחו עיר התמרים מאז ומעולם הייתה מקום שידעו לעבד, להוציא פה דברים יפה כפירות משובחים. אגב, הכהנים משמרות הכהונה העלו מפה פירות לאחר של ירושלים, ראשי, האזור הזה, אזור פורה, אם רק יודעים לעבוד יפה, אפשר לוציא ממנו דברים נפלאים, אז נתנו את דושנה של יריחו ליתרו ובניו. בואו, תקבלו את הזה, אבל תדעו לכם, זה עניין תקופתי. ברגע שיבוא למקדש, אנחנו, שבט בנימין שוויתר על החלק שלו בירושלים, יקבל פיצוי, עולה, לא סתם אדמה, יקבל
את דושנה של יריחו. ואז מה קורה? לא שאנחנו שוב רואים את הקשר. ירושלים יריחו, ירושלים. מה עושה יתרו בניו? אומרים חזן שהוא הלך ולמד. הלכו ללמוד תורה, אבל סמכו אותם לכל אליקי. טוב, אין לנו קרקע, ואנחנו גירים בארץ. בואו, ללמד תורה, הלכו ללמוד תורה. נהיו תלמידי חכמים. לאן הם הגיעו? כתבו שבני יתרו הגיעו ללשכת הגזית. עשו סיבוב, למדו תורה, יצאו מפה, למדו תורה. נהיו תלמידי חכמים, הגיעו ללשכת הגזית, במקום להיות בבית חוגנה נמוך ב-50 מעלות, פה, עלו לירושלים, הם יושבים בלשכת הגזית עם זוג אוויר, ותלמידי חכמים. הווה אומר שבאמת מפה זה מקום ההתעלות, וקמת בעלית, מכאן אתה עולה לירושלים, זה לא רק עלייה פיזית, זה עלייה רוחנית. אולי נוסיף רק עוד שני דברים, ובזה נגמור כדי לשאול. דבר ראשון, יש לנו משנה ידועה במסכת מידות, שאומרת, מיריחו, היו שומעים כל שער הגדול שנפתח. פה היו שומעים מתי שפותחים את השער הגדול בבוקר, בבית המדרש. מיריחו היו שומעים כל המגרפה. זה כלי נגינה יוצא מן הכלל במקדש. מיריחו היו שומעים כל העץ שעשה בין קטין למוכני לקיור. מתי שהם מצליחים לקדש ידיים ורגליים, הכהנים להתחיל את העבודה, היו שומעים את המוכני, מין גלגל גדול. מיריחו היו שומעים כל בני כרוז, שהיה מכריז, ירושלים היה מכריז על זה. כן, הגיע... אז כן, הגיע הזמן הקרבת התמיד וכדומה. מיריחו היו שומעים כל נחלים. מיריחו היו שומעים את כל הצלצל. מיריחו היו שומעים את כל השיר, את שירת הלדים, היו שומעים פה. מיריחו היו שומעים את כל השופר. ויש שאומרים אף קול של כהן גדול בשעה שמזכיר את השם יום הכיפורים. זה מתחיל לתת לנו הסבר של מה. משהו פה לא עובד, ודאי שזה לא עובד במקרה הזה, וישהכהן הגדול ביום הכיפורים, כשהיה מזכיר את השם, היה אומר אותו בלחש, שלא ישמעו את כאב אף, שלא ישמעו את השם אחורה, שלא ישמעו את השם אחורה, זה שאמרו את זה מריחו, והכוונה היא פה מדבר על קשר רוחני, הקשר של המקום הזה עם המקדש, זה כשאתה אומר אחד ועוד אחד. היכולת של האדם להתעלות, להתרומם, שפניו נסעוד את האדם פה כשאני ארון קודש, המקום היחידי, אחד היחידי שמתפללים ממזרח למערב. שכינה שרויה במערב, שכינה שרויה בקודש הקודשים במערב המקדש. אנחנו נושא את פניך מכאן, בבחינה, בערגה, במקדש, זה מקום ההתעלות, ולכן פה אפשר לומר, האוזן הרגישה, שומעת, רואה ומרגישה בדברים שאולי אחרים לא מרגישים. ממשיכה המשנה ואומרת, שמריחו היו מריחים את ריח פיתום הקטורת. אמר רבי אליעזר בן דבנאי, עזים היו לאבא, בבית אבא בהר מכבר, בעבר הירדן, והיו מתעדשות מריח פיתום הקטורת. כל זה בא לתת לנו איזשהו מושג, חושים עדים, שמיעה, הריח. היה פה קשר בין המקום הזה, ומקום המקדש, וכביכול, היו שומעים דברים, אבל הכוונה היא שהורגש כאן הקשר. אחד הדברים שמורדים את הקשר הזה, למשל, זה מה שנסעתי עכשיו בכביש, ופה, שהרחיבו אותו בזה, משהו. מה שיוצא מן הכלל, דבר זה, מי שהרחיב את הכביש מלפני מלחמת ששת הימים, אחרי מלחמת ששת הימים. אז פעם זה היה ככה משהו מפותל,
היום אתה נוסע בדרך המלך. נשאל את עצמנו כתוב ששלמה המלך, שלמה המלך יצק את הים שעשה שלמה, ים הנחושת, בבקעת הירדן יצקה. בבקעת הירדן יצקה. בצרטן. איך? בצרטן. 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 ליד גשר אבן. השאלה אם הדברים מדויקים, יש השערות, אבל בקעת הירדן זה בקעת הירדן. כדי להעלות את זה לירושלים, במחילה מכבודכם, שלא היו כבישים, ולא היו טריילרים, ונעלות 400 טון של נחושת. 400 טון נחושת. אגב, שלדעת, יש פעמוני נחושת אדירים, במוסקבה, של 150 טון, יש פעמון הנחושת בגן החירות, פעמון החירות בארצות הברית, זה 100 טון, הפעמונים האלה אף פעם לא צלצלו. כלומר שאחרי שיצקו אותה, הפעמון נמקע, נזדה. ואילו פה יצקו בבקעת הירדן, אחד מפעילי עולם, משהו ששוקל, ולא זה היה עובר טפח. בהיקף של 30 אמה, מי שעושה את החשבון מגיע זה מאות טונות. ישימו 10 טנקים. איך הביאו את זה מכאן לירושלים? אבל הגיעו. למה? כשמחליטים שצריך, מביאים. גם למה יצקו את זה פה? למה יצקו את זה פה? ועשיתי פה פעם מילואים. שני החתן שלי, 40 וכמה שנים, שני החתן שלי. היית בארץ המרדפים. נחליף אותך. בימים של ארץ המרדפים. תספר להם שאתה צנחן גדול, תספר עד אינדש. אז אז מוצאתי. בסדר, מותר להתפסע. אתה לא חסר, אתה בן אדם, אתה לא חסר. אז דבר אחד למדת. מה שאפילו לא היה לנו לא צריפי ולא זה, זה היה מיד אחרי המלחמה. אז שמו אותנו עם איזה אוהב ותסתדרו. היו צריכים אפילו לחקור שירותים וזה. אבל זה לא בעיה, פה אתה נראה. הגבעות שהן סמוכות לירדן, זה כמו גבעות חול, אבל זה חול הרבה יותר רך. זה לא החול שיש בשפת ים של תל אביב, זה מין קמח כזה. חבל. אה? חבל, אתה חוקר וזה בשניות. בשניות נחפר. ומי שמבין בענייני יציקה, עד היום יוצקים, היציקה הכי טובה שיוצקים זה בחול, יציקת חול. ולכן הוא לא הלך לנצק את ים תל אביב, אלא בבקעת הירדן יצקה, בגלל שיש פה חול עדין מאוד, כדי שהיציקה תהיה חלקה ויפה, ולכן יצק את זה פה, ואחר כך אלא את זה לירושלים. שוב, אתה רואה את הקשר של יריחו, בקעת הירדן, ירושלים, ודרך היצירה של הכלים, ודרך כל הפעילויות האחרות שאנחנו מדברים עליהן, וכל זה מתרחש כאן, מתרחש כאן. אז כפי שאמרנו, יש לנו פה, אפשר לומר, זה מרכז לשלושה דברים לסיכום. מרכז המצוות, פה התחילו עם ישראל לקיים את המצוות. חלה, עולה, כליים וכן הלאה, זה התחיל כאן, וכבר התחיל בחג הפסח הראשון שישראל עשו פה 4 ימים אחרי שעלו מן הירדן, והביאו כפי שאמרנו את האבנים מהריבל, הביאו אותם לפה. זה מרכז המצוות של התורה, פה. הדבר השני זה הקשר עם הסנהדרין, וקמת ועלית אל המקום אל הסנהדרין, זה מפה, ומפה גם יוצא אמרנו יתרו, כדי להביא את בניו לסנהדרין בירושלים. והדבר השלישי, מפה יוצאים אל המקדש, פה יוצאים אל הים שעשה שלמה, יוצא מהאזור הזה להגיע לשם, אבל לא זה משמרות הכהונה, ולהיות מכאן מן המקום הזה את הפירות המשובחים לאחיהם שעובדים במקדש,
כל הקשר הרוחני דרך שניית הקולות, דרך תחושת הריח. יהודי ביריחו, יהודי במקום הזה, מרגיש קשר חזק עם המקדש. דבר מופלא, שעדיין צריך להשקיע לו מחשבה, אבל אמרנו, המקום הזה שלושה קשרים, בדברי חז"ל ובפסוקים, מצוות, סנהדרין, מקדש, נזכה לקיים את כולם, במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן. שפר, שפר לבנות סלופה של ימינו, שעושות פה את מלאכת הקודש, את עוד שפר, נאבקות על המקום הזה, היה לך שם יריחו.